Hey, Daniel. How are you doing? It sucks. I'm coming. אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים ל-Life is Strange 2. אז הבוקר הגיע חברים, אנחנו מוכנים לעזוב את המקום הזה. אני מזכיר לכם שבפרק שעבר הם פתחו מפה, שון ודניאל, ובעצם הם אמרו שהם הולכים ללכת לסבא וסבתא שלנו. אני כמעט בטוח שלשם אנחנו הולכים. סליידינג דור, עכשיו בואו נפתח את זה, כנראה משרום רוצה ללכת לשירותים או משהו כזה. אז ניתן לה ככה להסתובב בינתיים. טוב, אז התיק שלי מוכן, התיק שלו גם מוכן. So, what's going on? It doesn't fit in. There's too much stuff. It's fucking bullshit. No more swearing. It's gonna be okay. קודם כל אני לא רוצה שהוא יקלל, אני רוצה לחנך אותו טוב, אז אני אגיד no more swearings. Okay, no more swearing. Sure. Like you're always polite. Come on. Chill out. What did you pack in? What the f- Dude, you can't fit the whole room in. Don't worry. Your super strong big brother can help. Awesome. Thanks, Sean. Well, looks like we're almost set. Where's Mushroom? Still peeing, I guess? I'm gonna check what she's up to. Okay, I'll fill up our bottles and I'll catch up with you guys. Okay, אז הוא הולך לבדוק בעצם איפה הכלבה, ואני חושב שהתיק שלו מוכן, התיק שלי מוכן. אני צריך רק לראות מה אני צריך לעשות, fill up. אוקיי, אנחנו צריכים פחות או יותר למלות מים לדרך. עכשיו אני לא יודע איפה המים נמצאים, נגיד לכם את האמת. קונטיינר, מדיסין, כל זה כבר ראינו, bucket. מה יש שם? אוקיי, זה לא מה שאנחנו צריכים, broken window. טאוול. אולי הבקבוק בחדר השני, אני לא בדקתי איתם את החדר הזה. בקבוקים, אני לא רואה בקבוקים. אולי זה אמור להיות משהו בתיק אולי? בואו נראה מה יש לנו כאן. הם לקחו קצת אוכל, הם לקחו משחק, את הקוביות, המשחק קוביות הזה. כל מיני דברים, סתם איזשהו Night in the Forest book. זה בעצם התיק של דניאל, זה בעצם כל מיני משחקים שלו וכל הדברים האלה. ציורים. זה סתם מפה. הנה, מצאתי. אוקיי. אוקיי. זהו, זה היה ממש איזי. נעשה לוק. There was a little bit left when we came. Pretty disgusting, but... סליחה, לא. זה empty scotch bottle. אנחנו צריכים כנראה בוטל רגיל או משהו? מה יש פה? יש פה משהו למעלה? לא, אין פה שום דבר. מגזין, וודסטוף, משרום. רגע, אז יכול להיות שאני מפספס משהו? fill up the canteens. קנטין זה בכלל נראה לי אוכל, אני חושב, לא זה, אבל... שאלה היא... אולי אני צריך להיכנס לדלת הזאתי? This room is fucking cold, so... We put everything we didn't need in it and... keep it closed. אוקיי, גם לא. בוקן פריים אמרנו לא, זה גם דלת שהיא סגורה, אני חושב. We never found the key to this door. I guess using the sliding door is cool. זהו, אז... הנה, רפיל. אוקיי, לא שמתי לב לדבר הזה.
הם כנראה פשוט לוקחים מים משם, אני חשבתי שצריך לקחת מים מהברז בכלל. מסתבר שלא. כנראה שהמים בברז פה לא עובדים, וגם אם הם עובדים נראה לי שזה פשוט מגעיל, כאילו. טוב, בואו נצא מכאן. ואני יכול לשים את זה בתוך בתוך הבג שלנו, בתוך התיק. אוקיי, all done. Where the hell is he? נראה לי צריך לבדוק לאיפה הוא הלך, אני מפחד שהוא שהוא הלך לאיבוד או משהו כזה. Daniel! Hey, you out here? אוקיי, זה לא נראה טוב בכלל, חברים. דניאל! אוקיי, אני מתחיל לדאוג. איפה אתה, דניאל? Where is he? Oh my god. יכול להיות שעשיתי משהו לא טוב? Oh Jesus, אוקיי. בואו נראה... זה הכבוד שלו נראה לי, אני חושב שזה הכבוד שלו. טוב, נראה לי שהוא הלך לכיוון שמה. אני פשוט אני אלך אחרי הכבוד. We have a two-day walk ahead of us. Better get going. Daniel is nowhere to be seen, all him be holding. Call him. אוקיי, נעשה Q וזה. Daniel? Where are you? נראה לי לא הייתי אמור להשאיר אותו לבד כאן. איזה חרה של אח אני? מה נקרא לו עוד הפעם? או שיט, רגע, מה זה? יש פה דם? What the fuck happened here? כי זה בכלל לא נראה טוב, חברים. בואו נמשיך לחפש אותו. אני לא יודע אם אני... אם זה חלק מהסיפור, כאילו, שהוא הלך לאיבוד, או ש... או שעשיתי משהו לא נכון. Dude, what are you doing? אני לא יכול לצאת לשם, אז זה כנראה לא בצד הזה. מקווה שהוא לא נפל למים, בואו נראה רגע שמה. אני לא רואה אותו בשום מקום, בואו נקרא לו עוד הפעם. Something's not right. Daniel! יכול להיות שאולי הוא משחק איתנו? יכול להיות שהוא עובד עלינו או משהו כזה? כי אני גם לא רואה את, את הכלב כאילו. יכול להיות שהוא הלך לכאן אולי? בנדנה. אבל רגע, איך אני... That's not good. זה לא הבנדנה של... של משרום? או שיט, חברים. מה לעזאזל? What the fuck? Oh, shit. לא, משרום! Do not move. It killed her! She was my friend! Calm down, okay? Listen. Leave me alone! No! What the fuck? This icon... Step forward. Don't... מה אני אמור לעשות? זה לא להפריע, ואני לא רוצה שהוא יהרוג את החיה הזאת, אז בואו נעשה את זה, step forward. Go away! Go! No! No! What the fuck, אני מקווה שזה חלק מהסיפור ולא שזה אשמתי. I'm so sorry. It just wouldn't have changed anything to kill it. אני פשוט לא רציתי שדניאל יהרוג I'm right here. It's all right.
פשוט לא רציתי שדניאל יהרוג איזושהי חיה או משהו כזה, אני לא רוצה לחנך אותו לא טוב. אבל זה היה ממש אכזרי חברים, הם לא היו צריכים להרוג את משרום, אני לא יודע למה זה קרה, אני מקווה ש... שוב, אני מקווה שזה לא אשמתי, כי אני נתתי למשרום לצאת החוצה. יכול להיות שאם לא הייתי נותן לה לצאת החוצה, אולי זה לא היה קורה, אבל אין לי מושג חברים. Here. You should do it. לא מספיק שאבא שלהם נהרג, אז גם עכשיו משרום נהרגה. That's it. It's pointless. I can't even bury her. Well, unless you want to say something. Goodbye, Mushroom. You were such a good puppy. I'll always remember. Running through the snow with you. And how you... you snuggled. And... I'll never forget you. Never. טוב, אז נעשה... So long, thank you. בוא נעשה rest in peace. Good girl. Rest in peace. You won't be forgotten. Sean, do you think she's up in heaven? With dad? כן, בוא נעשה yes. Yeah. I'm sure he will look after her. Wait, what about his allergies? Don't worry, Inanna. There's no allergies up there. They'll be fine together. Okay. We should go. It's getting late. Okay. זה ממש עצוב חברים, אני לא ציפיתי בכלל שזה יקרה, להגיד לכם את האמת, אני קצת מרגיש חרה, אז אני לא יודע. Let's hit the road. What about my traps? Should we leave them up? They'll protect the next runaways to stay here. זהו חברים, עוזבים את הבית הנטוש הזה. I put both you in charge of the house, Mushroom. So long, my dudes.
זה לא קצת מסוכן מה שהם עושים עכשיו? סוף סוף הם הגיעו לאיפשהו, הם כבר נראה לי איזה יום וחצי הולכים רק בכל היערות האלה. סוף סוף הם הגיעו לכביש.